אח שלי? הלו. רוצה טרייד? כן. שלח את השם. כן, אני שולח. רגע, איך קוראים לך? קוראים לך פטל? אני לא יודע כל כך לקרוא אנגלית, אני לא יודע לקרוא אנגלית. קוראים לך פטל? קוראים לך פטל? משהו כזה? טוב, אז אתה בטח. קיצר, שלחתי לך בקשת חברות. עכשיו כנס אליי, בוא טרייד. בוא טרייד. רוצה טרייד? אתה לא בתוך המשחק. רוצה טרייד? כן, אבל אתה לא בתוך המשחק. כן, עכשיו נכנס, רגע. כנס אליי. רגע. אני נכנס. טוב, חבר'ה, אז תקשיבו, אני דופק לו סקאם עכשיו. אתם מוכנים? בואו נקנה שני הדברים מהשופ. חכו רגע. הלו, אח שלי? הלו? יאללה. אני רוצה טרייד על... אני בא לראות. טוב, בוא נראה. אני רוצה טרייד על דול, שימפנזין ספיידריני, על אקסט טרלללו ולווקה. מה אתה רוצה ממני? אני רוצה ג'וב סאור. סבבה, חכה רגע, אני מוציא דמות מהגרף משין. חכה רגע. אני לוקח את לא, רגע, לא עכשיו, רגע. חכה, סטופ משחק. בוא שנייה לגרף משין, אני שם, באמא שלי אני שם, בוא לגרף משין. בוא לגרף משין, בוא. יאללה, תודה אח שלי, תודה על הבריאות, תודה. דול. אכלת סקאם, אח שלי היקר. אכלת סקאם. אם אתה רוצה טרייד, זה טרייד על הדמות שלך. לקחתי. לשיט, רגע, יש לו חילוף בטח. אח שלי, אכלת סקאם, אח שלי היקר. לשיט. הולי מולי, נתקעתי. הולי. טוב חבר'ה, אז אנחנו, רגע, בטעות הכנסתי אותו לגרף משין. הכנסתי אותו, טוב יאללה. אולי, shut the fuck up. בואנה, חמוני, מוני. בואנה. איפה הדמות שלך? איפה היא? הנה אתה, בואנה. לא, יש. אם אתה מנסה עוד פעם אחת, הלך עליך.
אח שלי, יאללה. טוב חבר'ה, חזרתי, אז טוב, בוא ננסה לגנוב לו, בוא ניקח אותו, יאללה, בוא אותו, לא, רגע, מה זה, אין לי מקום, אוי שיט, הפאק אפ, אין לי מקום, לא, רגע, חכו, אני חוזר לבייס, אם אתה גונב לי עוד פעם אחת הלך עליך, תזהר ממני, תזהר, עוד פעם אחת אתה גונב לי, הלך עליך, אוי שיט, איפה, וואנה, אח שלי, אתה גונב לי את מת. אחי, תזהר ממני, נדפוק לך סכם, אח שלי היקר. תודה לג'וב. לא, what the fuck? Job, Sahur. טרייד חוזר? מתן, אתה לא נותן לי לצאת. אתה דופק לי סכם, הלך עליך. אתה דופק לי סכם, תמית. הופה, בקלאווה, הלך על הבקלאווה. הלך. מצילי צ'רקן לנצח. יאו, אשכרה, אני הולך לקחת את הדמות. בוא נראה אם תצא. בוא נראה. טוב, הבייס שלו נעול, זה קצת בעיה. בעצם אפשר. Job, Sahur. תודה רבה לג'וב, אח שלי היקר. לא! איזה חרא ברה. לא, יש. Job, Sahur. קודם כל תן לי את הג'וב. קודם כל תן לי את הג'וב. רגע, יש לך שתי טונטון. זה טונטון. כאן הם מביאים שונה או אותו דבר? פתח את הבייס שלך, נו. לך פתח את הבייס שלך ואז תחזור לכאן, סבבה? אמא, לא אכפת לי. לך פתח את הבייס שלך! נו! בסדר, כבר פתוח. לך פתח ותחזור לבייס. לקומה השנייה. פתחתי כבר. בוא לקומה השנייה, נו. תודה רבה. הלך הג'וב, אח שלי. Job, Sahur. מה זה חרא? למה זה לא לוקח? Job, Sahur. ג'וב, סהור. הוא שלי, אח שלי היקר. הלך לך ג'וב, אח שלי. הלך הלך לך ג'וב, סהור, אח שלי. הלך לקיבינימט. הלך אח שלי, בטטריד חוזר או שאני... לא, תן לי אותו בחזרה. הג'וב, סהור דבר ראשון שלי. ולהגיד לך משהו? התכוונתי לטונטון. שתוק רגע, שים שנייה על מיוט, שים על שקט, שים. טוב חבר'ה, מה אתם אומרים? אני אגיד לו שאני יוטיובר וזה? מה אתם אומרים? טוב יאללה, נגיד לו. אח שלי! מה?
להגיד לך משהו? אתה עם בחור שהוא בכלל לא סקאמר והוא יוטובר, להשמיע לך את הקול האמיתי שלי? כן? טוב אח שלי, דבר ראשון אני מאור קינג, אז אתה די צולמת בסרטון, אז זה הדודודו שלי דבר ראשון. יש רגע 2, ואחד גנב. בוא נבדוק. לא משנה, הוא צודק. טוב, קח את הדמות שלך. פתח לי אף. איך אני גנב לך? אתה מרביץ. פתוח. אבל למה אתה מרביץ לי? טוב אח שלי, התעסקת עם יוטיובר שהוא דבר ראשון די טוב בתכנים. אם אתה רוצה טרייד חוזר, אז טוב. אם זה טרייד חוזר, אני לוקח. אחי, לא מעניין לך שאני יוטיובר? אחי, אני עם איזה 1,000,000 עוקבים. חכה רגע. טוב אח שלי, התעסקת עם יוטיובר. רוצה לראות. אחי, כנס ליוטיוב, תרשום מאור קינג, אח שלי, תבדוק איזשהו סרטון ואחי, זה היה אותו קול. מאור קינג, כן. נשמה. יאללה, סס. אחי, זה אותו קול, זה לא וויט צ'יינג'ר. לא ויקינג, קינג. מה זה, ארבל, איפה הבייס שלך? יצאת? אוקיי. יצאתי כדי לרשום. מאור קינג. מאור קינג? כן. קוף יוד נון ואז שוב וואלה. יאללה, ראית? רואה, אני יוטיובר אחי. אתה עם חבר שלך. טוב אח שלי, אז חכו רגע חבר'ה. טוב חבר'ה, אח שלי, אז יאללה ביי.